אני בעצם מצייר עם כל מה שאימא השאירה לי. אימא נפטרה ב-1988. כשהיא נפטרה, אז התחלתי לצייר. התחלתי לצייר עם הניירות שלה ועם הצבעים שלה וכל הקופסאות וכל הדברים. בעצם אני ממשיך לצייר עד היום עם אותם כלים. והפליטרה הזאת, הפליטרה של צבעי שמן, והפליטרה הזאת שהיא פליטרה חוץ, מה שנקרא, וצבעי מים, והמכחולים, וכל הדברים האלה, זה, איך אומרים, בירושה קיבלתי, יחד עם ה... אני כמובן לא למדתי לצייר אף פעם, אני לא... אני גם חושב שאני מצייר עם איזשהו היגיון שהוא ההיגיון שלה. זאת אומרת, אני למדתי שאני לא צריך, אני לא מצייר את זה בשביל מישהו, דבר אחד. אני לא מצייר בדיוק כמו שזה בטבע, כי זה לא מעניין, אפשר לצלם. אני מצייר את מה שאני חושב שיפה לי. אז אני לא לוקח את כל הצבעים, נגיד בתמונה הזאת. אני מבטיח לך שלא כל הצבעים שישנם בתמונה הזאת הם צבעים שבאמת יוצאים מהטבע. הם יוצאים מהמכחול, כי זה בא לי, כי זה טוב לי, כי זה... אותו דבר כאן, זה צבעים שאני מכניס אותם. זאת אומרת, אם זה לא נכנס לי מספיק טוב למסגרת וחסר לי כאן אדום כדי למשוך את תשומת הלב של כל הציור הזה, אם הוא יותר מדי כבד או לא מרוכז, אז אני מכניס את זה. אני מייצר דבר שאני שבע רצון ממנו. זה עץ זית עתיק, זה הנושא. אבל אני לא מצייר אותו כמו שהוא. העלים של זית הם עלי כסף, הם לא אפורים, הם חצי אפור, אבל לא כל היום. יש רגעים שבהם הם אדומים ויש רגעים שבהם כחולים. העץ משנה את אופיו ואת פרצופו ואת טיבו, ואני אוהב אותו, אני אוהב את העץ הזה, אני מצייר אותו. אני לא מצייר את מה שאני רואה. זאת אומרת, זה בעצם מהותו של האימפרסיוניזם. האימפרסיה היא זאת שמכוונת אותי, וההתרשמות שלי מהמקום, אותה אני מניח. אני לא שם את מה שיש, אני שם את מה שאני מתרשם ממנו. במטבח, כשאתה מבשל, אתה גם עושה דברים כאלה? כן, תמיד. תמיד. כלומר... תמיד, זה לא משנה מה כתוב לי, זה אילנה משגעת לי את השכל, תמיד היא מצועקת עליי. אבל אם כתוב לי שצריך לשים מלח ופלפל, אז אני מכניס אורגנו וקצת בזיליקום וקצת זה, והופך את זה ועושה מזה, תמיד שיהיה משהו שהוא לא כתוב. אז לפעמים זה מצליח מאוד, אבל לפעמים זה נורא והיום.